חלק 2 מאינטרנט, אז קניתי צ'אלנג', קניתי כזה כמובן מסקר. לפני שאני פתחת, נשים ביי נשאר. זה פאן. זה יפה, זה הג'ל הזה. תזכרו איך הייתי בהתחלה, תסתכלו איך אני נראית עכשיו. אנחנו נעשה ככה. אני אוהבת לעשות כזה. אוקיי, אז אני מתחילה באיזה מקאפ קטן. מה? עכשיו נעבור עליו, על הפנים. ונעבור לטיפוח שיער. אני לא מבינה איך אני יכולה כך מול. טוב, ונגמר. נשחרר את הקליפס. אני מתחילה להסתרק בקליל. הקטנים שלי וזה, ואני יכולה להביא מוס. אז הנה. אני יורדת למספרה של אבא שלי. אוקיי. ואז אני עוברת למס מאוד ויש לה גוף מאוד, כאילו זה מאוד חשובה. מה כזה שמים? טוב, אז הנה המוס. בלבלתי. לא. עושה איזה קוקף, עושה קוקו, לא, זה פה, חומר. אנחנו עושים ככה כדי לשרוד. טוב, אז איך אני, ביי.